כיסאות ואמונות שונות, מיליון דתות, אין לי זמן אותן למנות. החלק הגדול מכניס את האלה קופסאות, לא מחפשים להשתנות, רק את נוחיותם. מבחוץ אדם דתי נראה שהוא מושלם, אבל בפנים אולי הראש חושב על דם. בונים מקדשים שלא תראה עוד כמותם, כמזרח למערב האל רחוק מהאדם. יוצרים חוקים שאותם לא שומעים, מעמיסים על האנשים מסעות כבדים, מתעלמים מהסימנים ואז שוב ממשיכים לרוץ בסיבובים כמו גיר בגלגל. עובדים בשביל ללמוד, לומדים כדי לעבוד, עובדים בשביל הכסף ואז מתים חסרי כל. היום הפך אתמול אבל פספסנו את התכלית, אז מי האלוהים שלך? אפשר לשאול? להבין, לחיות, לגלות, ללכת כמו עיוור לתוך גובה אריות. כולם רוצים להשתנות, כי אין שלמות, לכל אחד יש את הייחוד, כישרון מלידה. אין צדיק גם לא אחד שלא יחטא, רוצה תשובה, תחושה שמספקת את הנשמה שמתעייפת, שמתרוצצת בתוך הכלא של גופי. היא מתפללת לאלוהים, מה התרופה לכאבים, למוות, לאשמה, לשנאה ולשקרים. מרגיש שכבוי באזיקים בלילות הסיוטים, צעים מבפנים, הלב אולי גמור, התרופה אלו הוריד את האיפור. יש תקווה, אלוהים רוצה את האני הפנימי שלך, אוהב אותך יותר משאתה את עצמך. אם לא בקול אז בשקט מריבים, אם לא בקול אז בשקט מריבים, מחפשים להשתנות אך מפחדים משינויים. שלנו עוד שנייה פורק מנוע, לא קיבלתי את המרגוע בסיפוק התאווה. הגאווה היא השורש של כל השנאה, תאהב את עצמך כדי לאהוב את האחר. אל תפתח בחומריות כי זה מתפורר, תישען על האל, תחפש את התשובות. אל תיתן לדעות גדומות לחשוב במקומך, אלוהים יצר אותך לא כמו מכונה. מעט מוכנים לשמוע כי האמת לא נעימה, החטא שלנו לא יכול לבוא במגע עם מקור הקדושה. אז מה התרופה להפרדה, לרקנות שנוצרה בעדן מקדם אלוהים? אם נתן את ההבטחה שיביא משיח שייתן את הישועה, דרך האמונה נקבל את ההצדקה, את הכפרה לתמיד לא פעם בשנה. 333 נבואות בספר הישן שאצלך במגירה, עשית עליו בגרות, נשבעת בצבא, אבל האם אתה יודע מה שבתוכו נמצא?